פרק כ"ד. ולבני אהרון מחלקותם, בני אהרון נדב ואביהו, אלעזר ואיתמר. וימות נדב ואביהו לפני אביהם, ובנים לא היו להם, ויכהנו אלעזר ואיתמר. ויחלקם דוד וצדוק מן בני אלעזר, ואחימלך מן בני איתמר לפקודתם בעבודתם. וימצאו בני אלעזר רבים לראשי הגברים מן בני איתמר, ויחלקום לבני אלעזר ראשים לבית אבות 16, ולבני איתמר לבית אבותם 8. ויחלקום בגורלות אלה עם אלה, כי היו שרי קודש ושרי האלוהים מבני אלעזר ובבני איתמר. ויכתבם שמעיה בן נתנאל הסופר מן הלוי לפני המלך והשרים, וצדוק הכהן, ואחימלך בן אביתר, וראשי האבות לכהנים וללוויים, בית אב אחד, אחוז לאלעזר ואחוז לאיתמר. ויצא הגורל הראשון ליהו יריב, לדעיה השני, לחרים השלישי, לסעורים הרביעי, למלכיה החמישי, למימין השישי, להקוץ השביעי, לאביה השמיני, לישוע התשעי, לשכניהו העשירי, לאלישיב 12, ליקים 12, לחופה 13, לישב אב 14, לבלגה 15, לאימר 16, לחזיר 17, להפיצץ 18, לפתחיה 19, לחזקאל 20, ליכין 21, לגמול 22, לדליהו 23, למעזיהו 24. אלה פקודתם לעבודתם לבוא לבית אדוני כמשפטם ביד אהרון אביהם, כאשר ציווהו אדוני אלוהי ישראל. ולבני לוי הנותרים, לבני עמרם שובאל, לבני שובאל יחדיהו, לרחביהו, לבני רחביהו הראש ישיה, ליצהרי שלומות, לבני שלומות יחד, ובני יריהו, אמריהו השני, יחזיאל השלישי, יקמעם הרביעי, בני עוזיאל מיכה, לבני מיכה שמיר, אחי מיכה ישיה, לבני ישיה זכריהו, בני מררי מחלי ומושי, בני יעזיהו בנו, בני מררי ליעזיהו בנו, ושוהם וזכור ועברי, למחלי אלעזר ולא היה לו בנים, לקיש בני קיש ירחמאל, ובני מושי מחלי ועדר וירימות, אלה בני הלוויים לבית אבותיהם. ויפילו גם הם גורלות לעומת אחיהם בני אהרון, לפני דוד המלך וצדוק ואחימלך, וראשי האבות לכהנים וללוויים, אבות הראש לעומת אחיו הקטן.